נו, תגיד. רגע, אני רוצה, רגע. יש לנו בני אדם, מה? אוקיי, אז השאלה... נו, יוסי, תגיד שלא. בשיטה אתם קרואים מאוד הם חיות. הם קרואים בהמות, כתוב. כתוב, אתם קרואים אודום ואין הם קרואים אודום. זהו, אבל לא הם בהמות. נכון, לא כתוב שהם אבל יש לזה הסבר על זה, נכון? למה הם... רגע, זה מה שאני רוצה להבין. רגע, שקט. אז כן, מה כתוב? זה מה שאני לא מבין. כתוב שאתם קרואים אדם, והגויים לא קרואים אדם, זה מה שכתוב. לא קרואים? לא קרואים אדם, לא קוראים להם אדם. אוקיי, אז מה קוראים להם? אדם זה אדמל העליון. אדם הוא בן אדם שהוא שונה מהבהמה. אם הבן אדם עושה את מעשה הבהמה, אז הוא כמו הבהמה, מה זה שווה? כל בן אדם צריך לשלוט על עצמו. זה היהודים שולטים על עצמם. אם היצר אומר להם לעשות דבר והם לא עושים, אז הוא בן אדם. אוקיי, אבל יש מישהו שהוא לא יהודי שעושה מה שצריך, הוא בן אדם או לא בן אדם? צריך לעשות דברים נורמליים, בדרך כלל הם עושים, הם יכולים להרוג אנשים שלא רואים אותם. יהודי לא יהרוג יהודי, אפילו שלא רואים אותם. אם אחד זה גוי, כן? אבל יש יהודים שהורגים יהודים. יש. יגאל עמיר, רבי פופר... יהודי שמתנהג כמו יהודי, ודאי יש יהודים שלא מתנהגים. אוקיי, אבל רגע, מה שאני לא מבין, זה כל הגויים הם איך קוראים? תקשיב שנייה, אדוני. בהמות. אני יכול להגיד לך משהו? אם אין להם ציווי. אדם זה על שם אדמל העליון. אדם זה כביכול אדמל האלוקים. אוקיי? זה פירוש אדם. אנחנו הפכנו את זה, זאת אומרת העם הפך את זה. שהאדם בן אדם, כמובן אתה בן אדם, אתה צריך להתנהג כמו בן אדם. אבל בעיקרון זה על שם עליון. אדם זה אדמל העליון, וכיוון שאנחנו בנים של אלוקים, אז הוא קרא לנו בני אדם. עכשיו, הגויים מה שאין, כן? אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת. עכשיו, אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק. שנייה, כן, היות ואנחנו בגלות, אז אוטומטי עדיין הם מאוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק חלקית. כל אחד יהיה לו, כשמשיח יבוא, אז כל אחד יהיה לו... יהיה לו אלפים עבדים, 2,800 עבדים. בינתיים, המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים אותנו? הם בונים לנו רכבים, בסדר, לא יודעים. דירות, בניינים, הם בונים את זה, לנו, משרתים.